אני רוצה להמליץ לכם על חברת מרובע ברשת. החברה הזאת עוזרת לבעלי עסקים להגיע ליותר לקוחות, להשיג יותר לידים, ולמעשה עוסקת בכל מה שקשור בנראות שלנו באינטרנט ובאיך אנחנו משווקים את עצמנו, באיך אנחנו משווקים את עצמנו ובאיך אנחנו מגיעים ליותר לקוחות. אני חושב שהחברה הזאת, ובמיוחד יוסי, שעושה את זה כל כך הרבה שנים לכל כך הרבה חברות גדולות, התהליך שהם מציעים פשוט מתאים לכל בעל עסק באשר הוא. מהרמה של הנראות הוויזואלית, מהרמה של המיתוג של העסק, מהרמה של האתר שצריך להיות גם מותאם וגם זה, ויותר מזה הם מאוד מאוד מקצועיים ברמה של איך לעשות את השיווק, השיווק בגוגל, את השיווק בפייסבוק. אתם יודעים שהשיווק היום הוא דבר מאוד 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 חשוב וצריך להיות מאוד מאוד מקצועי כדי להגיע לכמה שיותר לקוחות. החברה הזאת היא חברה שעושה את התהליך הזה בצורה מאוד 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 מקצועית.